שלום לכולם, כאן עדי פז. אני מביאה לכם היום את התחזית האנרגטית השבועית מהדרכה הגבוהה. למי שלא מכיר אותי, נעים מאוד. אני מטפלת, אני מורה רוחנית, אני עוזרת לאנשים לפתוח חסמים, להגשים מציאות קלה, זורמת ושופעת, ולחיות חיים מלאים ושמחים. אז מה מחכה לנו השבוע הקרוב? השבוע אנחנו מרגישים עדיין את האנרגיות העוצמתיות, הן הולכות אפילו אולי ומתגברות. הרבה מאוד עייפות, הרבה מאוד עומס. לא קל לנו לנוע בתוך בליל האנרגיה הזו, ובאמת אנחנו עלולים להתקל בכל מיני אתגרים, ובאמת להבין שזו התקופה והיא תעבור, וכל מה שאנחנו יכולים זה רק כמה שיותר באמת לתת לה להיות, מתוך הבנה שאוטוטו זה עובר, ורק להבין בעצם מה הזמן הזה מבקש מאיתנו. אם אני אשאל את זה את עצמי, הלב היודע שלי, החלקים הגבוהים והחכמים ביותר שלי יוכלו לעזור לי. עם זאת, באמת עם כל אולי הקושי לנוע ואולי למצוא כיוון, אנחנו כן בין המקומות החשוכים האלה נוכל ממש לקבל כמו הורדות, כמו גילויים, כמו הערות מעניינות לגבי עצמנו. אולי אם יש מקומות שאנחנו רוצים לקבל בהירות או לגלות, אז ממש אפשר לבקש ולהתכוונן לקבל אותם בנושאים ספציפיים. מעבר לזה, בגלל מה שמאפיין את התקופה הזאת, הדרכות ככה מציעות לנו כרגיל שני דברים. האחד הוא ממש להאט. בגלל כל התקופה הזאת שהיא מאופיינת בדחיסות מאוד גדולה וגם קושי באמת לנוע, אם נאט טיפה את הקצב זה יעזור לנו ממש ככה להסתנכרן יותר בקלות עם האנרגיות. גם חשוב להבין ש כמעט כל הפלנטות בשמיים נמצאות ברטרו, זה משפיע עלינו, זה קצב קצת אחר, וזה באמת מבקש מאיתנו קצב מסוג שונה. מעבר לזה, ההאטה הזאת, ההתכנסות הזאת, היא יכולה ממש, וחשוב שהיא תייצר לנו איזושהי פניות, פניות לחשבון נפש הזה, פניות לניקוי שמבקש להיות מהחיים שלנו, פניות כדי להבין מהם הדברים שאני מסיימת אותם. אנחנו בזמנים של סיום והתחלה, שלא לומר אפילו לידה חדשה שקיימת בבריאה, אז היא משפיעה בעצם על כולנו ומאפשרת לנו בעצם לידה חדשה אצל כל אחד בחיים. אז הסיומות האלה מבקשים מאיתנו להבין, להתכנס פנימה, לגלות מה מבקש רגע להסתיים, כדי לפנות את המקום לחדש. ובאשר לחדש הזה, אולי הוא בטוח, אולי רק בחלקו בהיר. ברוב הזמן, כמו שאמרתי, זה זמן כזה בין חשיכה לגילויים. והריק הזה, החושך הזה, החוסר בהירות הזאת, עלולה מאוד לבלבל. זה מקום של אי אחיזה, זה מקום שאנחנו לא יודעים בכלל איזשהו כיוון, ויש שם המון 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 אי ודאות. זה המקום הזה שבו אנחנו כמו בתעלת הלידה, לא רואים לאן זה הולך, לא מרגישים אולי, וכל מה שיש זה רק לבוא בסקרנות, להתמסר ל הגלישה הזאת בתוך תעלת הלידה, ואולי לבוא גם באמת בסקרנות הזאת, כי הריק הזה מגלם בתוכו את כל הפוטנציאל של החדש. אז רק לעבוד על אמונה, רק לעבוד על הרצון לגלות, על ההתכווננות למה אני רוצה ליצור בחדש, אבל בלי הוודאות, ממש רק התמסרות, זה מה שאנחנו יכולים לבוא, וסבלנות. אז שבוע
של הקשבה, שבוע של העתה, של לקחת רגע זמן טיפה יותר פנימה, התכנסות, גילויים, ולהתמסר לחדש עם הרבה מאוד סקרנות וסבלנות. זה השבוע שלנו. מעניין. בואו נראה מה הולך להיות, שיהיה לנו שבוע מלא בגילויים, בחדש, בסקרנות. אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא. להתראות.